במצב הזה, ואז מספיק שמישהו מגיב לאותה סיטואציה, אוקיי? זה כבר מסדר אצלי, ואני כביכול מושפעת, אני מודע זה ואני רואה את זה שאני מושפעת בעקבות מה שהוא עשה. אני עד לפני שנייה הייתי מאוד חסרת ביטחון לגבי זה, לא הייתה לי דעה, הייתי מאוד אמביוולנטית, והבחירה שלי הכי נוחה הייתה לא לנקוט עמדה, ואז קופץ מישהו, השפעת סביבה, ומביאה את דעתה, אני אתן לכם דוגמה. אני מקבלת אותה. נגיד שמישהו, נגיד, הוא רוצה להתאבל, נניח, עומד על הגג, וכולם אומרים לו, והוא לא יודע להתאבל, לא להתאבל, להתאבל, לא להתאבל, ואז נגיד כולם אומרים לו, אל תקפוץ, אל תקפוץ, אל תקפוץ. הרבה פעמים, הוא דווקא קופץ, נכון? נכון. עכשיו, מה זה אומר? שאנשים בדרך כלל רגילים לעשות את מה שאומרים להם או לא? לא, אני אחדל כזה דבר. הרבה פעמים בן אדם רוצה להתאבד והוא לא מתאבד. אוקיי? הוא רצה, אבל לא התאבד. הרבה פעמים הוא עמד, הוא רצה להתאבד, ואז שאמרו לו, אל תקפוץ, הוא אמר, טוב, אני אקפוץ. דווקא בגלל שאמרו לו, לא, הוא עשה כן. תתרכזו טוב טוב מה שאני מסביר עכשיו, אתם פה איזה זווית של איזה היפוך. היא אמרה כזה מקרה, היא אמרה מקרה, יש לך ספק, ואז החברה אומרת לך משהו, ואתה פועל לפי החברה. אבל זה לא נכון, אתה פועל לפי מה שאתה בחרת להתייחס לחברה, כי את אותו דבר בדיוק יכולת לבחור לעשות הפוך. נגיד שאת לך ספק, לנסוע ימינה או שמאלה, ומישהו אומר לך, היא ימינה. ואז את נוסעת ימינה, אם נסעת ימינה כי הוא אמר לנסוע ימינה, או כי בחרת לעשות מה שהוא אמר לך. עדיין יכולת לבחור, הוא אמר לי, סי ימינה, טוב, אז אני אסע שמאלה. אבל זה לא משנה כאילו, הסביבה. לא, זה רגע. לא משנה. לא, אני רגע בא להגיד, בשני המקרים אפשר להגיד הסביבה, מה גרם לה לנסוע ימינה או שמאלה. זה שהוא אמר לה, סי ימינה, אז היא החליטה, טוב, אני אקשיב, אני אסע ימינה, או יודע מה, אני אעשה הפוך, אני אסע שמאלה. בשני המקרים אפשר להגיד הסביבה השפיעה, אבל מצד שני, את בוחרת איך להקשיב לסביבה, הסביבה לא באמת משפיעה. כאילו, אפילו במקרה שנגיד, את לא יודעת איזה חולצה ללבוש, ואת רואה את כולם קונים אדום, ואת לובשת אדום, לא בסביבה הכריח אותך, לא הכריח אותך ללבוש, את בחרת להקשיב לסביבה, זה עדיין משהו מתוכך. זה אני שלך אמר לך, תקשיב לסביבה. אבל אם הסביבה לא תיתן לי, זה לא משנה אם כן או לא, אם אדום או צהוב או ירוק. אם הסביבה לא תיתן לי איזה טריגר, אני פשוט נתקעת באיזשהו חוסר החלטה, באיזשהו תמיד, מצב תמיד. של... תמיד, תמיד. אם את נגיד רעבה, את רוצה לאכול, והסביבה לא תגיד לך כלום, לא תאכלי. אם קר לך, את בסוף תלבשי משהו, נכון? אתם הבנתם קודם כל ברמה הלוגית, גם אם אתה עושה את מה שאומרים לך, זה לא אומר שעשית בגלל שאמרו לך, זה אומר שאתה בחרת לעשות את מה שאמרו לך, זה לא מחויב שאתה עושה את מה, יכול להיות שאתה יכול להיות שאתה עושה הפוך בגלל שאמרו לך, לעשות מה שאתה עושה דרך כלל הפוך. אז על פי מה? על פי מה? על פי מה שאתה רוצה. אבל מה שקרה ש... בוא נמשיך הלאה. שנייה, אני רק רציתי לתת פרספקטיבה, שגם אם אמרו לך ועשית, אז אל תגיד עשי לי בגלל שאמרו לי, עשית כי רצית לעשות מה שאמרו לך, יכולת לרצות לעשות הפוך. הרבה פעמים אנשים עושים את מה שאומרים הם עושים דווקא הפוך, גם זה קיים. ונקודת ההחלטה של לעשות או לא לעשות, לבחור או לא לבחור, הייתה תלויה בסביבה. לא בהכרח, היא גם יכלה להחליט, לא אכפת לי מה הוא אומר. היא גם יכלה להבין, גם לא אכפת לי מה הוא אומר, נכון? למה כל פעם, בדיוק כמו שדיברנו קודם, מה זה מחויב, שאם יגידו לה היא תעשה, לא יכולה להגיד, אמרו לי, ואני עדיין רוצה להמשיך להתלבט. נכון, יפה. עכשיו בוא נמשיך הלאה. עכשיו בוא נלך למהות יותר של השאלה. השאלה היא כאילו, ואני אומר, אוקיי, מי אני בלי הסביבה שלי? נכון, כאילו אם נגיד הייתי בלי הסביבה, נגיד זה כמו שנגיד אחד אומר, תחשבו על זה בהיגיון, אוקיי? נגיד עכשיו אתה, יש לך אישה וילדים. אוקיי, עכשיו אתה מתייחס לזה, זאת אשתי וילדיי. והרבה פעמים, אפילו עובד, יש בעיה שעובד, הוא חוסך כסף, כדי שאחרי שהוא ימות, שזה יישאר לאישה ולילדים. לילדים. לילדים, לילדים. לא משנה, בעיקרון. אתה עושה ביטוח חיים גם על האישה, לא משנה, אותו דבר. עכשיו נגיד, השאלה היא כזאת, האם אחרי שאתה מת, עדיין יש לך קשר רגשי לאשתך ולילדים? לא. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אבל השאלה היא כזאת, לפני שנולדת, זאת הייתה אשתך ולילדיך? לא. לא, כאילו, זאת אומרת, כאילו, אם נגיד אני מוציא אותך מהגוף, אז זה לא אשתך ולא ילדיך. כאילו. עכשיו, כאילו, השאלה היא, מי אתה באמת? כאילו, נגיד הקטע של הזהות, נגיד שבן אדם אומר, אני מקיים את מסורת אבותיי, למה אתה יהודי? כי אני צריך לשמור על מסורת אבותיי, נגיד.
אוקיי, ואז הוא אומר לו, והוא אומר, יש אלוהים. נגיד בן אדם דתי אומר, יש אלוהים. מה, זה ברור שיש אלוהים, זה ברור, ורואים את זה, ואני מקטנות, ידעתי את זה. הוא אומר, ואם היית נולד בסין, גם היית יודע את זה? לא היית יודע את זה. איפה היית יודע את זה? לא היית יודע את זה. כי גם נגיד שאתה אומר, אני יהודי, ולפני שנולדת, היית יהודי? איך שנולדת, נולדת יהודי? שאמרו לך אחר כך שאתה יהודי ואתה ישראלי וזה וזה, ואחר כך לבישו עליך, זה לא, אתה לא נולדת יהודי. כשנולדת אפילו לא נולדת בן אדם, כשנולדת נולדת בן אדם. אז לא היה אצלך הבדל בין בן אדם לשולחן, אמרת השולחן הרביץ לי, לא היה לך הבדל בין בן אדם לזה, לא, אז הסבירו לך, לא, זה בן אדם, זה, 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 בראש, מהגדרות שהגדירו. עכשיו, רבי נחמן דיבר המון המון על הנושא של התבודדות. הוא אמר, ההתבודדות היא מעלה עליונה וגדולה מן הכל. לעשות התבודדות זה הדבר הכי גדול, הכי בעל ערך שיש בעולם. מה זה התבודדות? לך תתבודד, לך תהיה כמה שיותר מבודד מסביבה, תבודד את עצמך, תתנתק. למה? כדי להתחבר לעצמך. כי ההתבודדות כאילו מחברת אותך למי שאתה, כאילו שתגלה מי אתה. מה זאת, התבודדות פחות טריגרים מהסביבתיים? כמה שפחות יותר טוב. עד כדי כך שבדימוי, הוא אמר, אתה צריך ללכת להתבודד בלילה, במקום שלא היה שם בני אדם אפילו לא במשך היום. למה דווקא בלילה? כלומר, בלילה כולם ישנים. עכשיו, אם אתה נגיד ביום הולך להתבודד, אז עדיין זה שהשכנים שלך עובדים לידך, זה משפיע עליך. אתה צריך בלילה שהם לא עובדים. כאילו, בלי הסחות דעת בכלל. בדיוק, אבל תלך למקום שאפילו במשך היום לא היה שם אנשים. כי מישהו בבוקר עבר שם וחשב דברים מסוימים, זה גם משפיע עליך. צריך ללכת למקום שאפילו לא עברו שם אנשים שחשבו איזו מחשבה מסוימת. מה בעצם מהות העניין? מהות העניין זה תתחיל מאפס. תתחיל, בוא תבדוק מאפס. מה זה אומר פרקטית? בפרקטיקה? זה אומר שבן אדם יכול, אם הוא רוצה, הוא לא צריך, אם הוא רוצה, הוא יכול לעשות התבודדות. עכשיו, מה זה אומר לעשות התבודדות? זה אומר לשאול את עצמך את השאלות הבאות לדוגמה. אם נגיד הייתי גדל בעם אחר, האם עדיין הייתי חושב את אותו דבר? זה בעצם נקרא לבודד את עצמך מהעם שבו אתה נמצא. לדוגמה, אם נגיד היית נולדת למשפחה סינית והייתה שריפה, עדיין היית בורחת מהאש? כן. כנראה שכן, נכון? אז הנה בודדנו, וואלה, זה מחויב לי, אני... עכשיו, ולדוגמה, אם נגיד היית נולדת למשפחה סינית, היה חשוב לך אם הערבים יקחו את הכותל או לא? לא. מה המסקנה? שבעצם, מה חשוב לך יותר, לברוח מהאש, או אם הערבים יקחו את הכותל או לא? לברוח מהאש, איך אנחנו יודעים? כי אם אנחנו נבודד את הרכיב החברתי, ונניח שהיא נולדת סינית, היה אכפת לך יותר מהאש מאשר מהכותל. איזו עוד הוכחה? יש אם השרפה בכותל, בדרך כלל בורחים שם. לא עוד הוכחה. אבל נגיד שיש מישהו שיגיד לו, אני מוכן בכותל למות למען, אני מוכן להישרף עם הכותל ביחד, אבים את הנהל הציני. לא אכפת לך, נכון? זאת אומרת שאתה מחויב אצלך, אתה מחויב בדיפולט, אני לא רוצה שישרף מאשר הכותל. עכשיו, אז אתה אומר, אם הייתי נגיד נולד ציני, מה הייתי חושב? עכשיו בוא ניקח את זה הלאה. נגיד שאני אומר לעצמו, אם הייתי נגיד נולד במדבר, הייתי מחוץ לציוויליזציה, או בוא נגיד עליך אחרת, לפני מדבר, נגיד, אם נגיד הייתי נולד לפני 1,000 שנה, בתרבות אחרת, במקום אחר, איך אז הייתי רואה את הדברים? נגיד שזה דרך 1,000 שנה אחורה, 1,000 שנה, לפני שידעו שאפשר להגיע לירח, ולפני שהיה ביטקוין וכאלה, בסדר? מה אז הייתי חושב על הדברים האלה? זה נותן לך פרספקטיבה, אוקיי? פרספקטיבה נוספת, זה כאילו מקרב אותך למי שאתה, מה אני הייתי חושב? זה כאילו... עוד פרספקטיבה. כשהייתי ילד, מה חשבתי על זה? עוד פרספקטיבה. למה? כשהייתי ילד, כאילו, כי אם זה באמת היה חשוב לי, אז זה צריך להיות חשוב לי גם כשהייתי ילד. אם אתה אומר, כשהייתי ילד זה לא אכפת לי, זאת אומרת שגם כרגע זה לא באמת אכפת לי, כאילו, אכפת הסביבה שלי. כי אם זה בדיפולט שלי, אני רוצה את זה, אז למה כשהייתי ילד זה לא שינה לי? עוד פרספקטיבה, בוא נקצין את זה עוד יותר. נגיד, אתה אומר לצלך, אם נגיד הייתי נולד במדבר לבד, אין בן אדם סביבי בכלל. האם עדיין הייתי חושב שזה יותר טוב מזה? נגיד שבן אומר, אני חושב שיותר טוב ככה מככה. אוקיי, ואתה חושב את זה, אתה חושב את זה. ואם הייתי נגיד נולד במדבר, נולד מדבר לבד, יש לי אוכל, ואז אתה אומר, ואיך אני אחיה? נגיד שיש לך אוכל, או נגיד שהיית נולד במדבר, והיית נולד בגוף שלא צריך לאכול, לא יודע, עכשיו אתה חי.
איך אתה חי, אתה חי. יום ראשון אתה מוצנח למדבר בלי זיכרון. עדיין זה החשוב לך? מה היית חושב? זה דרך לבודד את עצמך מהסביבה. אתה אומר, אוקיי, אם אני יודעת במדבר, מה הייתי חושב? עכשיו, ונניח שאתה אומר, הייתי חושב אותו דבר. נגיד שאני אשאל אותך, נגיד, אם היית נולד במדבר, האם היית חושב שלהיות בריא זה עדיף מלהיות חולה? נגיד שתגיד לי כן. האם היית חושב את זה באותה עוצמה? כאילו, נגיד שכן, אבל אם זה היה באותה עוצמה, שכמו שעכשיו אתה חושב שזה מאוד חמור להיות חולה, עדיין אתה חושב את אותו דבר במדבר, זאת אומרת, לפעמים גם אם היית חושב אותו דבר, אבל העוצמה היא באה מהסביבה. אוקיי? אני לא בטוח שהיית חושב את אותו דבר. זאת אומרת, גם אם היית חושבת אותו דבר, עדיין יכול להיות שהעוצמה שונה. זאת אומרת, כן, אז העוצמה הזאת באה מתוכי, והעוצמה הזאת באה מסביבה. עכשיו אני רגע רוצה להוסיף משהו. בן אדם קם בבוקר, ויש לו תפיסת מציאות שמנהלת אותו, והוא רץ להשיג מטרות. אתה קם בבוקר, מה אתה עושה? אתה משיג את המטרות. אבל השאלה היא, האם בסופו של דבר אתה משיג את המטרות שלך, או אתה משיג מטרות שאחרים הביאו לך? יש לי המון משימות לבצע, אבל זה לא משימות שלך בכלל, זה מישהו אחר נתן, מה אכפת לך, זה לא שלך, מה אתה צריך את זה? אוקיי, עכשיו, אבל איך אתה יודע, אתה אומר, אוקיי, אז מה המשימות שלי, מה חשוב לי? אז בוא נבדוק, מה חשוב לך? אם עכשיו אני שם אותך במדבר, זה היה חשוב לך? לבד, מדבר בלי אנשים, בלי תרבות, בלי בית ספר, בלי טלוויזיה, בלי חדש, זה היה חשוב לך? אז הוא אומר, זה לא המשימות שלך בכלל. זאת אומרת, זה משימות שהטלוויזיה נתנה לך, וזה וזה וזה, שלחו אותך לבצע משימות, אתה מצא, אבל זה לא שלך. אבל יכול להיות שאם אין את כל הגירויים הסביבתיים, אז אין לך באמת, כאילו, אין לך באמת, היחסיות היא מה שמניעה אותך, אין לך רצון... זה בסדר, אבל כשקורה משהו נגד רצונך, האם אתה אומר זה נגד רצוני, או שזה נגד הרצון של בישולי? כי אם אתה אומר זה נגד הרצון של בישולי, בסדר, לא כל כך אכפת לי, כי אני עצמי לא רוצה את זה בכלל. מבינה מה אני אומר? לא. נסביר עוד פעם. אם נגיד, את רוצה משהו, וקורה אחרת, זה גרוע, נכון? אבל השאלה היא אם את זוכרת שהרצון הזה בכלל לא שלך. אם נגיד לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו את נגיד נכנסת למנזר. במנזר אומרים לך, את צריכה לשים בגדים של מנזר. לכבד את המקום, בסדר? ואז את לובשת בגדים של המנזר, ואז קורה משהו, ופתאום במנזר קורה איזו תקלה, מתברר שהבגדים שלך לא תקינים. שהייתה בעיה בבגדים, וכל הבגדים של הנזירים לא תקינים. זה מפריע לך? לא. לא, למי זה מפריע? לנזירים. אבל גם את רוצה ללבוש בגדים של מנזר. אבל את אומרת, לא, אבל אני לובש את הבגדים של המנזר רק בשבילם. אני מבחינתי מה אכפת לי, זה לא רצון שלי בכלל. את מבינה את הכוונה? זאת אומרת, את רוצה את זה, אבל את לא... את אומרת, כן, אבל זה לא רצון שלי, אני מה אכפת לי, זה לא בעיה שלי, אני בכלל יש לי חיים אחרים. אוקיי, כאילו עניין של הזדהות או לא הזדהות? שאלה כמה אתה מזדהה את זה. זה קורה נגד רצונך, אבל אם היית אומרת צריך, רגע, אבל אני עצמי בכלל אין לי רצון כזה, אז מה אכפת לי? זה בכלל רצון של בישולי. אבל איזה רצון יש לך באמת שהוא שלך? זה נכון. וזה מה שאנחנו מנסים להבין עכשיו. זה בעצם השאלה איך מגלים את הרצון. אז נתתי דוגמה, צריך לעשות התבודדות. התבודדות זה לבודד את עצמך, להגיד לו, כי אם הייתי במדבר, זה היה חשוב לי מה חושבים עליי. אם הייתי במדבר, הייתי רוצה כבוד, היה לי חשוב להצליח, לא יודע, כל הדברים האלה. הייתי מפחד מהמוות. אז יש רצון בכלל מעבר, חוץ מרצונות בסיסיים, יש בכלל רצונות שהם לא קשורים לטריגרים חברתיים, כמו רצון לאכול, רצונות כאילו שהם הישרדותיים, אבל... אז בוא נדבר על זה עכשיו, שנייה, בוא נלך לרצונות ההישרדותיים. עכשיו, ההתבודדות לא נגמרת במדבר. ההתבודדות לא נגמרת במדבר. אם אתה רוצה יותר להיכנס להתבודדות, אתה צריך לבודד את עצמך גם מאוד דברים. אם נגיד אתה אומר, אם נגיד הייתי נולד במדבר, ולא הייתי מכיר בני אדם, איך הייתי חי? מה היה עולם הערכים שלי? מה היה האידיאלים שלי? אבל יכול להיות שאז היית נגיד מושפע סביבתית מהבעלי חיים שלך. גם בעלי חיים יכולים להשפיע לך. זאת אומרת, ראיתי את הבעל חיים צד אותו, ואז אמרתי, גם אני רוצה לצוד. הייתי תום טפס על העץ, גם אני רציתי לטפס על העץ. אבל בוא נגיד שאני נולד במדבר ואין סביבי בעלי חיים בכלל, רק אני והשמיים. לא היית רוצה כלום. רק לסוד. לא יודע, שנייה. כאילו איך אפשר לדעת? זה לא מצב שקורה. תדמייני, יש לך דמיון? אבל דמיון הוא לא בהכרח שהוא... הוא בהכרח, הוא בהכרח. אבל דמיון הוא גם משפעה. הוא בהכרח, נכון. לא, שנייה, הוא בהכרח. למה בהכרח? נגיד שאת נוסעת בכביש. את צריכה לעבור בין שני רכבים. את מדמיינת שאת עוברת, את עוברת. אם את מדמיינת שזה לא יעבור, את לא עוברת, נכון? את סומכת על הדמיון. הדמיון הוא די חכם, סומכים עליו. אני מדמיינת שאני יכולה לעשות את זה, אבל לפעמים הוא יכול לטעות. אני מדמיינת שאני עוברת ואני לא עוברת.
ההפך. אבל כשאת מתקרבת, את כבר רואה שהוא לא נכון. אבל הרבה פעמים אפשר לנסות לפחות לדמיין. כן, אבל לא בהכרח שהוא נכון. שום דבר לא בהכרח שהוא נכון. אוקיי. אם זה לא מחויב מצד השכל, אם אין הוכחה שכלית למה מחויב שאני עוברת, אז זה לא מחויב שזה נכון לדמיון. אבל בואו נלך על דמיון. עכשיו, מה נתתי דוגמה? אפילו במדבר, אתה יכול להגיד, הבעלי חיים השפיעו עליי. בואו נניח שאין בעלי חיים. אוקיי, עכשיו אתה יכול להגיד, אפילו הגלגלי יכול להשפיע עליי, שהם זזו, הגלגלי יכול זזו, ואז אמרתי, וואלה, אולי גם אני אזוז. מזג האוויר, אז מה אתה צריך לדמיין שאיפה אתה נמצא? בחלל. גם שם יש לך בעיה. לא, רגע, חכה. בוא נניח, נגיד שאתה נמצא בחלל, חושך מוחלט. אם אתה מסתכל למעלה, למטה, אחורה, קדימה, אתה רואה את אותו דבר. אותו דבר. מה אז הייתי רוצה? מה אז הייתי חושב? האם מה שאני מאמין בו היום, הייתי מאמין בו גם אם הייתי בחלל? או שזה אולי כל מה שאני מאמין, זה תלוי בפרמטרים אחרים. אני נותן לכם עוד דבר. נגיד שמאדם יש לו איזו אמונה. הוא בטוח שזה נכון. אבל תגיד לי, ואם היית נולד בחלל, גם היית חושב ככה? אם לא, זאת אומרת שהאמונה נשארת על הנחות יסוד. כאילו יש מישהו שאומר, את זה יכולתי להוכיח גם אם הייתי נולד בחלל. בלי זה ובלי זה ובלי זה, עדיין הייתי יכול להוכיח את זה. אוקיי? עכשיו. בוא ניתן עוד בידוד, עוד נבודד את זה. נגיד שאתה נולד בחלל, בסדר? עכשיו, אם אתה מבודד את עצמך מכל הפרמטרים, אז לכאורה מצאת מה אתה רוצה. לכאורה. אבל יש פה עוד פרמטרים שאתה יכול לבודד. זאת אומרת, אם נגיד הייתי נולד בלי חוש ראייה, איך זה משפיע עליי? שהמנם בלי חוש ראייה, יש לו רצון. יש לו רצון. מה הוא רוצה? משהו מסוים, נכון? עכשיו, האם הרצון שלי מושפע ממה שאני רואה? לא שהוא מושפע מה שאני רוצה. אתה יכול לשאול את עצמך, אם לא עלי ראייה, מה הייתי רוצה? לדוגמה. לא, זה גם שאלה. אז אתה אומר, ואם לא הייתי שומע, מה הייתי רוצה? ואם לא הייתי גם רואה וגם לא שומע, מה הייתי רוצה? זה מבודד גם את החושים. בדיוק, לבודד את החושים. ואז בסוף, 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 מה נשארת? בלי חושים, נגיד בלי חושים. אז מה אתה רוצה, נגיד, אם אתה בלי חושים? נגיד, אין לך שום חושים, מה היית רוצה? אין חושים, אתה בחלל, מה היית רוצה? היה לך טוב, גם היה לך חיסרון. אבל זה צריך באמת, בשביל לדעת, אתה צריך באמת לעשות את זה. כי אם אתה לא עושה את זה, אתה בטוחה במה שאת אומרת עכשיו. לא, אבל זה נראה. את אומרת את זה כעובדה. לא, נכון. לא, אני לא בטוחה, כי... אני בטוח שלא. ש? איך? סתם, לא בטוח. אין לי כוח להוכיח פשוט. זה לא משנה, תבדקי, פעם חשבת על זה בכלל, ניסית לחשוב, חשבת על זה לא, כי זה הכל סוג של דמיון ומחשבה, כאילו זה, כי אין לך באמת... למי אין באמת? לי. אה, אוקיי. זה לא בטוח. אבל זה נראה לי שזה, אין לך באמת את החוויה הזאת, כאילו אתה מדמיין איך זה יהיה, וזה תמיד ביחס ל, לא? ניסית פעם לדמיין, ישבת יום שלם לדמיין אם אני בחלל, מה הייתי רוצה, מה היה חשוב לי? ניסית פעם, עשית ניסוי, אז תנסי, תראי מה תגלי. תנסי, תראי מה, הדמיון יש לו המון יכולות שלא ישתמש בהם עדיין. והדמיון זה לא השפעה עצמי? שאתה מדמיין שאתה נמצא בשביל. את צודקת, אבל מה שאתה אומר... השאלה אם זה כל מיני קליפות של השפעות סביבה? רגע, תני לי לחדד את זה, תני לי לחדד את זה. נגיד שאתה נמצא, אתה אומר, בוא נדמיין שאני בחלל. אז אתה גם אין רוצה רצונות. כן, אבל אם הייתי בחלל, הייתי רוצה ככה וככה. אבל זה היית רוצה אם כבר נולדת בכדור הארץ וזרקו אותך לחלל. אבל אם נגיד הייתי נולד בחלל, אתה בעצם צריך למחוק את כל האינפורמציה שקיבלת לראש מאז שנולדת, ולשאול לך, אם הייתי נולד בחלל, פתאום איך אתה פותח את העיניים, אתה לא יודע כלום, אתה רק רואה סביבך חלל, ואין לך זיכרון. מה היית רוצה? אבל אחרי שיש לך כבר את כל האינפורמציה, אתה יכול למחוק אותה? לא, אבל אתה יכול בראש שלך לשאול, אוקיי, נגיד שאין לי את המידע הזה, אני יכול לרצות, הייתי חושב על זה לבד, כאילו, אם נגיד לא הייתי יודע מה זה בית, הייתי יכול לרצות בית. אבל יש לך את זה כבר במערכת, אז איך אתה יכול למחוק את זה? לא, אני אמרתי למחוק את זה. אמרתי, אבל פה השאלה הייתה, איך תדע מה אתה באמת רוצה? תשאל את עצמך, אם לא היו מספרים לי שצריך לקנות בית, הייתי חושב שצריך לקנות בית? לא. לא, למה שאני אחשוב כזה מחשבה? לא יודעת, זה לא מסתדר לי. אז השפעת סביבה, אם לא היו מספרים לך שאתה צריך לאכול גם אולי לא היית אוכל, לא? זו שאלה, נכון, זו שאלה. אבל אם היית מגלה את זה, נגיד שזה נכון, זאת אומרת, וואלה, אז אני בתוך תוכי בכלל לא אכפת לי אם אני אוכל אותו או לא. אז את יותר לא יכולה לפחד לא לאכול. כי את אומרת, כי אני לכשעצמי לא אכפת לי אם אני אוכל או לא.
אני זה כולל הגוף או בלי הגוף? נכון? ואז אתה אומר, ועם הגוף, בלי הגוף, ומי החליט לי שאני בכלל אתייחס לגוף? כשהגוף אומר, כואב לי, ואני הולך לטפל בגוף, מי החליט לי את זה? מי החליט לי שאני צריך לשמור על הגוף? אם נגיד הייתי נולד, ולא היה לי סביבה בכלל, אולי הייתי מחליט בכלל שהכי טוב זה למות. אולי בכלל לא הייתי מקשיב לגוף, נכון? אולי בכלל הייתי אומר לגוף שהגוף יש לו בעיה, הייתי אומר לא אכפת לי. אז אולי החושים הגופניים, גם כן השפעת סביבה? מה? אולי גם החושים הגשמיים. חושים הגופניים, חמשת החושים. עצות, נכון. אולי גם הם בכלל. נכון, זה בדיוק מה שהסברתי עכשיו. עכשיו בואי, את צודקת? נכון. גם החושים הפיזיים, גם הם נקראים השפעת הסביבה. אלא מה? שבאופן יחסי הם פחות השפעת הסביבה. כי אתה אומר, לא, אבל זה באמת אני. אם הוא אומר לי תעשה, זה הוא אומר לי, אבל אם הגוף שלי אומר לי תעשה, זה אני רוצה. אבל מה האמת? זה גם שהגוף שלך אומר לך, מי אמר שאתה רוצה? אבל זה באמת אני רק אם אני לא משתמש בהם. כל זמן שאני משתמש בהם, אז אני משתמש בהם בגלל השפעת סביבה. ברגע שאני לא משתמש בהם הם שלי. כי... עוד פעם, מה? ברגע שאני משתמש באותם חושים... זאת אומרת שאתה משתמש בהם. זאת אומרת שאני משתמשת בהם בגלל השפעת סביבה. נכון? לא בכך. מה? לא בכך. אם היית נולד במדבר, לא היית רוצה לאכול. חיות, לא אוכלו. אני לא שמעת על המקרה של הבחור הזה שלא אכל 50-70 שנה. אבל שמעתי, אני שמעתי על אחד שלא אכל 300 שנה. אם קר לי, חכם לי, אז... את שמעת על מי שלא אכל 300 שנה? לא, אבל שמעתי על זה שלא אכל 60 שנה. אז אני שמעתי על אחד שלא אכל 300 שנה. אז אפשר. לא, אבל... זה עומד. אני שמעתי גם על אחד שאכל ובאמת. שמעתי גם על... לא, לא, באמת, אני אשלח את הקישור הזה לשישי שלנו. אם זה כתוב בקישור, זה אומר שזה נכון. נשמע, אבל מראיינים אותו. מראיינו אותו. כלומר, לא ראיתם את זה, באמת? אז למה הוא התחיל... רגע, הוא התחיל לאכול? הוא התחיל לאכול אחר כך? לא, גם לא. הוא עדיין לא אוכל? גם לא, עדיין לא. בטוח שהוא לא אוכל? אני לא יודע. זה רק נדמה לו שהוא לא אוכל. רגע, אבל זה כמו שתמיד... אבל זה נדמה לו שהוא לא אוכל. היה אחד שאמר שהוא חי מאנרגיית השמש, את מכירה את זה? היה עכשיו, ותראו לי שחי מאנרגיית השמש. אמר, אני לא צריך לאכול, אני חי מאנרגיית השמש. מה התברר? שאחרי כמה ימים האנרגיה נגמרה, הוא צריך לאכול. תשמע, אבל לאכול זה לא חוש. רק בלילה פתח את השמיכה. אתה יכול לראות גם בלי לראות. בלילה פתח את השמיכה, הייתי מכניס איתך. מה קשור לאכול לבין חמשת החושים? לא בהכרח קשור, זה לא משנה, זה הזדהות עם הגוף, זה לא משנה, זה הזדהות עם הגוף. אתה יכול להגיד, אוקיי, גם אם אין לי חושים, עדיין הייתי רוצה לאכול, כי אני מזדהה עם הגוף, נגיד, אוקיי? לא משנה. אוקיי, בוא נמשיך. זה שאלה על המזמין עצמו. כן, תודה. אבל זה לא אומר, נכון שאם הייתי נגיד בחלל, אז לא היה לי לרצות את הצורה הזאת, אבל זה לא אומר שאין לי כאילו רצון את התמודעי שאם אני בסיטואציה כזאת אני לא ארצה את זה. נגיד אני בחלל. אם הייתי במציאות אחרת, כן הייתי רוצה, זאת אומרת. זה מצד חיסרון המקרה, לא מצד חיסרון הרצון. מה הוא אומר? הוא אומר, יכול להיות שאתה לא רוצה, שאתה אומר, גם אם אתה בחלל לא הייתי רוצה את זה, אבל מובנה לי במערכת שאם זה יקרה אני ארצה. נניח, אבל האם זה מחויב שתרצה את זה? לא, אבל זה עדיין לא אומר ש... כאילו, זה לא מחויב שאני לא רוצה את הצורה. מה הייתה השאלה במתחילה? לא, לבודד את עצמי לרצון הפנימי שלי, לרצון העני שלי, לא לרצון החיצוני. תראה, תיאורטית הכל יכול להיות, אבל בוא תשאל את עצמך שאלה. אם נגיד היית נולד בג'ונגל, ופתאום היית מגיע לכדור הארץ והיית עובד 100 שקל על הרצפה, היית מרים אותם? לא, לא, בסיטואציה כזאת לא, אבל אם הייתי בסיטואציה אחרת... אבל שאלתי שאלה, שאלתי שאלה. לא, לא. סבבה, אתה אומר, אבל אם הייתי נולד בכדור הארץ והייתי עובד 100 שקל על הרצפה, הייתי מרים אותם, נכון? כן. יפה, זאת אומרת שמה גרם לך להרים אותם? זה שנולדת בכדור הארץ. זאת אומרת, זה לא האני שלך, אלא השפעת הלידה שלך בכדור הארץ גרמה לך להרים את 100 שקל. לא, או שאני אגיד, העני בצורה מסוימת כן רוצה את זה. זה שהעני רוצה את זה, זה נכון. כן, אבל יפה, אבל בצורה מסוימת. כן. דרך הדוגמה, אם נגיד אתה נמצא נגיד במדבר, ויש אש, מישהו מקרב אליך אש, אתה כנראה תברח. כן. נכון? כנראה. אתה יכול להגיד, זה משהו שהוא אינסטינקט, משהו כזה. מה זה? בסדר.
אבל לעומת זאת, אם נגיד יגידו לך 100 שקל, זה לא יזיז לך, נכון? נכון. אז אתה כאילו רואה שזה מושפע ממשהו חיצוני. כן, אבל אני רוצה להגיד, נגיד, אני רוצה לשכנע את עצמי, להגיד שהרצון, נגיד, לכל ממתק מסוים, דוגמה, הוא לא רצון הפנימי שלי, נגיד. נגיד. למה? כי אם הייתי במדינה אחרת, או לא יודע, בסוג חברה מסוים, לא הייתי רוצה את זה. אבל זה עדיין... מה היית רוצה? היית רוצה להרגיש טוב. אני לא באמת שולל את הרצון שלי לצורה הזאת, כי יכול להיות שבסיטואציה מסוימת... אבל מה מטרת השיחה? לשלול את הרצון? לא. אלא לבודל את הרצון... זאת השיחה לנסות להבין מה אני באמת רוצה, מה אני רוצה בלי שהוא הושפעתי מהסביבה. נכון, אבל אני לא רואה כאילו איך זה באמת מוכיח לי שזה לא הרצון הפנימי שלי. זה שאני לא רוצה בצורה מסוימת. מה ההגדרה של רצון פנימי? רצון מחויב. מה הדבר שהייתי רוצה אותו, גם אם לא אומרים לי לרצות אותו? נגיד שמישהו אומר, אתה יודע, זה ברור שזה ככה וככה. אמרתי לו, ואיך שנולדת, ישר ידעת את זה? לא, אבל אמרת שזה ברור, אז למה לא ידעת את זה? לימדו אותך את זה, נכון? אז זה לא ברור, אם זה ברור. לא, אבל בצורה מסוימת זה כן ברור. כאילו, בצורה הזאת זה כן ברור. להגיד שמשהו ברור בצורה מסוימת, זה בעצם להגיד שזה לא כל כך ברור. לא יודע, גם שהוא רוצה בצורה מסוימת, הוא לא אומר שהוא רוצה את זה בכל מקום, בכל זמן. הוא רוצה את זה בצורה הזאת. בזמן, במקום מסוים, אני רוצה את זה. תראה, הוא שאל שאלה. הוא אמר, אני רוצה לדעת מי אני באמת. אז אפשר להגיד לו, אתה יודע מי אתה באמת? בכל רגע נתון אתה מי שאתה. מה הוכחה? כי אם זה ככה. אבל הוא שאל שאלה, אמר, מי אני באמת? אם לא היו מלמדים אותי, מה הייתי יודע? אז אנחנו בודקים, זה הכל. אתה אומר, נכון, אבל אם כבר לימדו אותך, אז אתה ככה וככה. זה בסדר, אבל זה לא הנושא עכשיו. השאלה אם זה אומר, זה הרצון של העני שלי, זה מוכיח כאילו, זה הרצון של העני, הפנימי, ולא שום השפעה. תראה, אם אני אומר לך, אם היית נולד במדבר, עדיין היית רוצה את זה? אתה אומר לי, כן. ואם היית נולד במדבר, היית רוצה את זה, אתה אומר לי לא. אז מה הגיוני לומר שהוא יותר רצון שלך? מה שהיית רוצה אותו גם אם הוא במדבר וגם אם לא, או משהו שאתה רוצה אותו רק אם אתה לא במדבר? מה עדיף? מה נראה לך יותר רצון שלך? אבל רק אם הוא יהיה במדבר או נדע? גם במדבר. לא, הרצון שאני יוצא אותו... זה בדיוק מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה השאלה. זה לא אומר שאתה לא רוצה את זה כשאתה לא במדבר, זה אומר שהשאלה היא, אם היית במדבר, היית רוצה את זה? כן, זה יותר חשוב. בסדר? כן, אבל אם עדיין, כאילו, רצון מסוים, בצורה מסוימת, אני לא לוקח אותו, אני לא אומר שזה רצוני, אז מה זה משנה? עדיין יהיה לי את המחויב של הצורה, בזמן במקום מסוים, של הרצון. נכון שזה לא הייתי רוצה במדבר. אתה הבנת על איזה שאלה אני עונה? על מה אני עונה עכשיו? מה הוא שאל? הוא אמר, תגיד לי, אם הסביבה לא הייתה מלמדת אותי, מה הייתי יודע? ועל זה אני עונה לו. אני לא עונה לו על דברים אחרים. לא עונה לו על שום שטויות, אני עונה לו רק על זה. לא אמרתי שזה עוזר, לא אמרתי שזה נכון, לא אמרתי. הוא אמר, תגיד לי, אם לא הייתי מושפע מהסביבה, מה היה קורה? איך אני יכול לדעת? אני מסביר לו איך הוא יכול לדעת. זה הכל, אני לא אומר שום בבית אחר. יכול להיות שאחרי שאתה מושפע מהסביבה, אתה כבר מחויב לזה. יכול להיות שלא, יכול להיות שכן, יכול להיות שאתה צריך להיפטר מזה, יכול להיות שאתה לא צריך להיפטר מזה, יכול להיות הרבה דברים. הוא שאל שאלה ספציפית, אמר, תגיד לי, אם לא הייתי מושפע מהסביבה, איך הייתי מגיב? אז אני אומר לו, איך הוא יכול לבדוק? זה הכל, זה אני עונה רק על זה, לא עונה על דברים אחרים. אני טוען שאני לא יכול לדעת, אם אני אהיה בחלל, מה אני רוצה באמת. זאת אומרת, אי אפשר לדעת, אני לא יכול לדעת. אולי רק בן אדם יהיה באמת בחלל. אם אני אהיה בחלל, אני לא יכול, אני אישית תוך כדי שאני יכול לדעת. למה אתה חושב את זה? למה? כי דימנת שאתה בחלל, ודימנת שאתה לא יודע, ואז ראית, אז אי אפשר לדעת. כן, אני לא יודע איזה מצב זה יהיה, ואיזה... אני בכלל לא יכול לתאר את הקונפיגורציה הזאת. אולי יהיה לי משהו, ואולי לא יהיה לי משהו. אם אתה אפילו לא יכול לדמיין שאתה בחלל, אז איך אתה יכול לדעת שגם אם תדמיין, אתה יכול לדעת מה אתה רוצה? לא, אני יכול לדמיין שאני בחלל, אבל... לא רק שאתה לא יכול לדעת מה תרצה אם תהיה בחלל, אתה אפילו לא יכול לדעת מה תרצה מחר. מה תרצה מחר? אתה יודע מה תרצה מחר? אני יכול רק לדמיין. דברים של היום, מן הסתם. אני יכול רק לדמיין. אבל אתה רוצה משהו אחר?
תגיד לי, מחר שאני אלך לשם ולשם, מה תרצה לאכול את זה או את זה? אתה לא יודע, נכון? אז איך אתה דמיין, איך אתה יודע מה אתה תרצה בחלל? נכון. אלא מה? הכוונה היא אחרת. אתה אומר, גם אני אהיה בחלל, יש דברים שאני בטוח ארצה אותם. לדוגמה, מה נגיד אם אתה תהיה בחלל, אתה בטוח תרצה? אולי להמשיך להיות קיים, אולי. לדוגמה, אתה תגיד תרצה, נגיד, אתה תגיד שאם אני, אתה אומר, גם אם אני אהיה בחלל, אני חושב שאם אני ארצה משהו, אז אני ארצה נגיד שהוא יתמלא. או נגיד אני ארצה להרגיש טוב ולא רע. או אני ארצה שם תהיה קרצוני ולא לא קרצוני. זה דברים שהם נכונים תמיד. לדוגמה, הבנת? אבל אצל הילדים זה לא ככה. לא ככה מה? כאילו שאולי הרצון... רגע, אני שאלתי שאלה, לא ככה מה? אצל הילדים זה לא ככה ש... שיש הגדרות כבר. אין הגדרות, ילדים אין להם רצונות. אין ילדים רצונות. יש להם רצונות, אבל אני לא חושבת שיש הגדרות של טוב. יש להם אבל רצונות. תיקח לזה צעצוע, הוא לא יגיד אני רוצה את זה. יש לו רצונות. כלבים. יש רצון. אפילו לעץ יש רצון. תקשיבי, לעץ, לקיר יש רצון. מה הרצון של הקיר הזה? נגיד לעמוד פה. נסי להגיד אותו, תראית לא מצליחה, הוא יתנגד לך. כל דבר יש לו רצון. מה? לא, את לא מסתדר לי. מה לא מסתדר? כמו שאתה אומר, למשל... רגע, לא מסתדר לך מה? מה לא מסתדר לך? העניין של לדמיין איך זה יהיה. לדמיין... זה לא מסתדר לך לדמיין? לא. אז אל תדמיין. לא, אני יכולה לדמיין את הבעיה, אבל יכול להיות שזה לא קשור בין החוויה האמיתית לבין לדמיין. כי כשאתה מדמיין, אתה מדמיין עם הגדרות מסוימות. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. היא אומרת, יכול להיות שגם אני אדמיין, אני לא אגיע לחקר האמת. זה נכון, אני מסכים איתך. אני מסכים. לא, זאת אומרת, אני יכולה לדמיין, זה עדיין לא אומר שאני קרובה לאמת. לאמת של ה... אני מסכים איתך. אני מסכים, זה נכון. אם היית בסין, מה היית עושה? אתה יכול לדמיין דמיונות, ושתהיה בסין אתה תעשה אחרת. נכון. אבל, אף על פי כן, אולי כדאי לפני שאתה נוסע לסין, שלפחות תתכנן משהו, לא? אז מה, עדיף לא תתכנן בכלל? יש דברים, אבל שהם... את אומרת, זה לא מחויב. זה גם לא מחויב שמחר, את רואה שם את הרצפה, כן, יש לך חומץ ללכת לדרוך עליה, כן, אולי היא טיפול. איך את יודעת שהיא לא טיפול, אבל לא תודרך. אולי אם תרחיב בדיוק היא טיפול. את יכולה להיות בטוחה שאת אומרת, אני הולכת, אני מדמיין את עצמי, עומדת שם, והכל בסדר. אבל מי אמר שהדימון נכון? אולי בדיוק שתלכי לשם, בדיוק יקרה משהו והיא טיפול. יכול להיות. אז לכת שומכת על הדמיון. זה האלטרנטיבה הכי טובה שיש לך, אין לך משהו אחר. אנחנו פועלים לפי אלטרנטיבות, נכון? זה לא שיש לו אלטרנטיבה יותר טובה. מה נגיד לו, תיסע לחלל ותראה מה אתה רוצה? הוא לא בחלל. תמחק את כל הזיכרונות ותראה מה אתה רוצה? הוא לא שם, נכון? אנחנו הולכים לפי מה אלטרנטיבות. אז הוא אומר, בוא נחשוב, אם יהיה לי זה יהיה לי טוב, אם יהיה לי זה יהיה לי רע, בוא נחשוב לפי... אבל השאלה היא באמת אפשר לדעת, אחרי שכבר חווים ויש הגדרות, אם באמת אפשר לדעת מה זה אני, בלי הגדרות. באופן מוחלט אתה לא יכול לדעת שום דבר, בכל מקרה. אבל אתה יכול לנסות לדמיין, אתה יכול להעריך בדעתך, לשער. זאת אומרת שגם משער ולהעריך ולדמיין, זה לא בהכרח יכול להיות, זה לא בהכרח האמת. אם נגיד הכל טוב לך, אם נגיד את מרוצה מעצמך, ואז את פותחת מגזין של משהו מסוים, ואת כל הזמן רואה בלונדיניות, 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 ופתאום רע לך שאת לא בלונדינית. אתה אומר, מה זה, אקראי לגמרי? אולי, אבל מאוד יכול להיות שאת אומרת, רגע, אבל לפני שקראתי את המגזין הזה, זה לא הפריע לי. עכשיו, מה את אומרת? את אומרת, כן, אבל כבר קראתי את זה, איך אני יכולה להוציא את זה מהראש? בסדר, אבל לא אמרתי לך, אני לא דיברתי איתו איך להוציא את זה מהראש, אני רק אמרתי לו איך לדעת מה היית רוצה אם לא היו מלמדים אותך. כאילו, אני לא דיברתי איתו על איך למחוק, אני לא אמרתי לו איך למחוק את החושים, איך למחוק, לא, אני לא דיברתי איתו על זה, אני לא עניתי, יכול להיות שזה בלתי אפשרי. יכול להיות שאם כבר למדת פה, אתה מחויב לחוקים, יכול להיות, הכל יכול להיות. אני עניתי לו על שאלה אחרת, איך תדע מה היה קורה אם? תדמיין. יכול להיות שאין פתאום, יכול להיות שזה אם. אם הייתי נולד עיוור, אז לא אכפת לי איך הבית שלי נראה, אבל לא עיוור, אז אכפת לי, יכול להיות. אבל לפחות תכיר בכך שאם הייתי נולד עיוור, זה לא אכפת לך. שזה כאילו תדמיין את עצמך שלא אכפת לך. סוג של. אבל זה נורא תלוי גם כמה אתה, כמה אתה מוריד... נעים או שמחויבים, איך שאני עכשיו אומרת את המילה הזאת, ממש חדש. לדוגמה, אתה נמצא בחלל, כמו שאמרת, אוקיי, והדמיון בחלל. איך אתה, מהמקום הזה, אתה שם את עצמך בחלל, אז איזה דמיון, לפי הדמיון שלך, איזה רצונות יהיו לך שם.
אז... אפשר גם לעשות את זה אחרת. תדמיין שמישהו נולד בחלל. האם אתה חושב שיום אחד הוא יגיד אני רוצה את זה ואת זה? לא, אז... אז איך קוראים לך? לא משנה, איך קוראים לך. אה, סליחה. לא צריך סליחה. אז הוא אמר שהוא היה, לדוגמה, רוצה להתקיים. אז אני לוקחת להתקיים, אז אני אומרת, אבל הרצון הזה להתקיים, הוא בזכות זה שיש לי גם פחד מלא להתקיים, פחד ממוות. אני אמרתי לו שמה שאומר זה נכון? לא בהכרח, רק הוא אלא רעיון. לא, אני לא אמרתי מבחינת נכון או לא. אוקיי, אוקיי. אמרתי כמה שאתה יותר מוריד מחויבים, מוריד תנאים. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. ואז השאלה נשאלת היא, למה אני לא רוצה לא להתקיים? מי אמר לי שלא להתקיים זה רע? אולי אם אני אהיה בחלל אני אפילו אגיד איך הם לא מתקיימים. גם יכול להיות. אם נגיד בן אדם אומר, אם הייתי בחלל, אז יכול להיות שוואלה, אולי הייתי רוצה נגיד לא להתקיים. זאת אומרת, שאתה בעצם במינים אחרות אומר שאפילו בתוכך כרגע יש פוטנציאל לרצות את זה. כי אם אתה אומר, אם הייתי שם, אולי הייתי רוצה את זה, זאת אומרת שגם עכשיו אולי אתה יכול לרצות את זה. בכל מקרה, נלך לחלל, בלי חושים, בלי ראייה, בלי שמיעה, בלי זה, בלי זה, בלי זה, מה נשאר לך? בוא נניח שגם אין לך גוף. בוא נגיד שאין גוף גם, אין גוף בכלל. בוא נגיד שיש רק מחשבה. אוקיי, כי אם אין מחשבה, אין משחק, נכון? אם אין מחשבה, אין משחק. בוא נניח שיש מחשבה, ועכשיו, אוקיי, עכשיו, אם אתה חושב על משהו, כי אם אתה לא חושב על כלום, אין משחק, נכון? עכשיו, בהנחה שאתה חושב על משהו, אז מה אתה יכול להסיק מכך שאתה חושב על משהו? אז אם אתה חושב על משהו, אז אתה אומר, אוקיי, אני יכול לחשוב, אם אני חושב על משהו, אז כנראה שאני חושב שיש משהו. אם אני חושב שיש משהו, אז יש משהו שהוא לא אני. אז יש אני ולא אני. אם יש אני ולא אני, אז כנראה שיש משהו שמקיף אותנו. יש לנו מכלל משותף. כי אני ולא אני, הוא לא מהווה אותי, אני לא מהווה אותו, אז אנחנו בתוך משהו אחר שמהווה את שנינו. משהו כזה. ויש לך תחושת חיסרון. כי אם אני זה לא הוא, אז הוא חסר, אני חסר אותו. יש לך חיסרון. ואז אתה נגיד, רוצה להתאחד איתו. אתה גם לא רוצה להתאחד, פעמים להתאחד איתו, אתה תעלם. וכו' וכו'. בקיצור, מגיעים לאותו דבר בדיוק, רק בלי הצורות של איך שקוראים לזה פה, אוקיי? נגיד, אתה רוצה זוגיות כי אתה לא רוצה להיות לבד, אבל אתה לא רוצה יותר מדי זוגיות כי אתה לא רוצה להיעלם בתוך הזוגיות, אתה רוצה להישאר אינדיבידואל. זה אותו דבר, כאילו זה אותו סיפור הבסיסי של אני רוצה להתאחד עם המציאות ואני לא רוצה להיעלם. זה אותו דבר לי, אני רוצה בזוגיות, אבל אני לא רוצה בזוגיות. אתה רוצה בשביל להיות באחדות, אתה לא רוצה כי אתה מפחד שהאחדות הזאת תשתלט עליך. אותו דבר. אוקיי, ואז מה עושים? עכשיו איך אפשר להתבודד יותר? אז אתה אומר לעצמך, אוקיי, האם זה שאני נגיד מרגיש שאני לא משהו אחר, שיש אני ולא אני, שזה בעצם להגיד אני מרגיש שאני חסר את משהו לא אני, אוקיי? האם זה מחויב? ואז אתה צריך להתבודד מהשכל שלך. מה זאת אומרת להתבודד מהשכל שלך? אני אגיד, אוקיי, מה הנחות היסוד הבסיסיות שמנהלות לי את כל מה שאני יודע? לדוגמה שאני מבדיל בין דבר לדבר, לדוגמה שככה וככה. עכשיו אם לא הייתי מבדיל בין דבר לדבר, מה הייתי רוצה, מה הייתי יודע, מה הייתי חושב? עכשיו, אז פה אתה לא יודע מה לענות, אבל אני רק אגיד לך משהו שלבן אדם אפילו קשה לו לדמיין את המצב שהוא כאילו אפילו לשאול, כאילו זה לא רק שאין לך תשובה, כאילו אדם אומר, אוקיי, אם לא הייתי מבדיל בין דבר לדבר, מה הייתי חושב? רוב האנשים דרך אגב, התשובה שלהם תהיה, אז לא הייתי יודע כלום, נגיד, נכון? אם אתם עובדים לדבר לדבר, מה היית חושב? לא הייתי חושב על כלום, נכון? עכשיו, למה אנשים אומרים, אם לא הייתי עובדים לדבר לדבר, לא הייתי חושב על כלום? זה לא נכון, זה נקרא... אה? מבדילים בין לחשוב, בין יודע ללא יודע. אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר טוב, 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 טוב. עכשיו, אדם אומר, אם לא הייתי עובדים לדבר לדבר, הנה, זו דוגמה מצוינת למה שדיברנו, מה שהיא אמרה קודם, תסתכלו. מה היא אמרה? היא אמרה, כן, אבל עכשיו אתה כבר עם הנחות יסוד, ואת הנחות יסוד האלה, אתה הולך לבדוק מה יקרה שם, אבל אתה הולך, אתה לא באמת נקי בא משם, אתה כאילו בודק מה יקרה שם, אבל אתה עם הנחות יסוד שפה. זאת אומרת, אוקיי, אם לא הייתי מבדיל משום דבר, כנראה שלא אכפת לי כלום. אבל הייתי זה אומר שיש, עדיין אני. אם לא הייתי יודע שאני קיים, כי לא הייתי מבדיל משום דבר, אז כנראה שככה וככה. אבל זה משהו שאתה לא באמת חווה אותו. אבל אני רק רוצה להסביר, זה לא רק שאתה לא באמת יודע מה יקרה אם לא תדע כלום, אם לא היית מבדיל בשום דבר בשום דבר. אפילו לשאול את השאלה מה היה קורה אם לא הייתי יודע, אפילו את זה אין לך אומץ לעשות נכון. זאת אומרת,
אף אחד לא, נגיד, אתה מסוגל לדמיין, אם הייתי בסין, מה הייתי עושה? זה אתה מסוגל לדמיין. אבל אתה באמת מסוגל לדמיין מה היה קורה אם לא הייתם עובדים מדבר לדבר? אפילו לשאול את השאלה צריך, כאילו, אפילו השאלה עצמה זה קשה לך לשאול אותה. כאילו, לחוות את השאלה ומתוך החוויה של השאלה, לתת את התשובה. כמו שרבי נחמן אמר, אילו ידעתי ואיתי, ואתה צריך להיות הוא כדי לדעת מה זה באמת. עד שאתה לא תהיה הוא, אתה לא יכול לדעת מה זה באמת. עכשיו, אלא מה, אלא מה, אלא מה, שאם אתה פה ואתה נשאר אתה, אז אתה אומר, אם לא הייתי מבדיל בין דבר לדבר, אז ככה וככה. אבל את זה אתה אומר בפרספקטיבה שאתה מבדיל בין דבר לדבר. אתה מבדיל, אתה אומר, אוקיי, זה מבדיל, זה לא מבדיל, אז אם לא הייתי מבדיל, אז ככה וככה. אבל זה בפרספקטיבה של המבדיל. אבל אם לא היית מבדיל בשום דבר לשום דבר, אז יכול להיות כבר הרבה דברים. יכול להיות שהיית חושב והיית עושה ולא היית חושב, יכול להיות מלא דברים, אתה לא באמת יודע. כי זה אתה אפילו לא יכול לדמיין, כי בשביל לדמיין את זה, בשביל לדמיין מה היה קורה אם לא הייתי מבדיל, אתה צריך להיות, בשביל לדמיין את זה אתה צריך להיות בהבדלה. אתה כאילו צריך, עם הכוח ההבדלה שלך, אתה מדמיין מה היה קורה אם, אבל בשביל לדעת מה קורה אם באמת, אתה צריך להיות שם. אז יש תשובה? כן. יש תשובה לשאלה? יפה, ולשאלה הזאת, בשביל לדעת התשובה חייבים להיות שם. אוקיי. אז אם תרצה לדעת את התשובה, תגיע לשם, אם לא, זה גם בסדר. להיות שם במובן... אתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת באמת. תקשיבו, תקשיבו, בוא נסכם את זה. אתה אומר, מה אני באמת רוצה? מה אני באמת יודע? מי אני באמת? שלדעת מה אתה באמת רוצה, מה אתה באמת יודע, מה אתה באמת חושב, אתה צריך לראות מי אתה בלי שום השפעה נוספת. אם אני מבודד את עצמי מהחברה, מהסביבה, מהגוף, מהרגשות, מהרצונות, מהזיכרונות, אם היה לי זיכרון, מה הייתי חושב? אתה יכול באמת לעשות את זה? גם עכשיו היית הולך מתמודד באיזשהו מקום. לא, זה לא יעזור לך להתמודד באיזשהו מקום. אתה יכול, אם בשביל לעשות את זה, אתה גם יכול להישאר בבית. כאילו, זה קשה באותו מידה. באופן יחסי, אם אתה תתרגל הרבה התבודדויות, אולי זה יעזור לך, אבל זה קשה באותו מידה. כאילו, בסוף אתה צריך להתמודד עם הפחד שלך, אתה גם יכול לעשות את זה מהבית, אתה לא צריך לנסוע ליער בשביל זה. עוד פעם, אפילו להגיד זיכרון, אתה אומר, ואם לא היה לי זיכרון, מה הייתי רוצה? הייתי רוצה את זה, או שאני מושפע מהזיכרון שלי? ואם לא הייתי יודע שיהיה מחר, עדיין הייתי רוצה את זה, או שאני מושפע מתחושת העתיד שלי? ובסוף, בסוף, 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 אתה אומר, אבל מה אני באמת רוצה? מה אני באמת רוצה? מה אני באמת יודע? מהי האמת? בשביל לדעת מה האמת, אתה צריך להתנקות מהכל. עכשיו, אם לא חשוב לך כל כך מה האמת, אז אתה תעשה כאילו, וכאילו. אבל אם אתה אומר, אני רוצה לדעת את האמת, ולא משנה מה יהיה אחר כך, אני מוכן למות. כאילו, מוכן למות בשביל לדעת האמת, מוכן לתת כל מחיר בשביל האמת, גם אם זה כרוך בכך שאני לא אהיה יותר קיים, נגיד. אז אתה אומר, אוקיי, אז אתה יוצא מה, אז אתה, כאילו, אם אתה באמת מוכן לזה, זה כמו, בוא נוריד לך את הראש ונתן לך כסף, אתה מוכן? מי מוכן? אבל אם אתה רוצה את הכסף, אתה אומר, אני מוכן. לא, לא אכפת לי, זה יהיה רשום על שמי אחר כך, תוריד לי את הראש, לא אכפת לי. אז אתה, אם אתה מגיע לכזה מצב, אז אתה באמת הולך, אתה באמת שואל את עצמך, אם לא הייתי יודע כלום, מה היה קורה? ואז אתה באמת מוחק מעצמך את כל הידיעות, וזה אומר שאתה גם צריך לצאת מעצמך, ואתה צריך גם לחוק את עצמך, כי אם אתה יודע שאתה קיים, אז אתה עדיין לא יודע מה קורה באמת, כי אתה רק מדמיין, אבל זה לא באמת. אתה באמת כאילו צריך להמר על הכל, כי אתה לא יודע מה יקרה, אין לך מושג, אין לך הערכה אפילו מה יקרה. אתה לא יכול להעריך כלום. כי זה משהו שונה לגמרי. טוב, כאילו, אם לא היית יודע שאני קיים, מה היה קורה? ואז כשאתה באמת לא יודע שאתה קיים, אז אחר כך מה שקורה קורה, כאילו. משהו כזה. ואמירות כאלה שאני רוצה... ואם לא, רגע, ואם אתה לא עושה את זה, אז אתה אף פעם לא באמת יודע מה אתה רוצה. אתה לא באמת יודע, לא, אולי אתה יכול לקרוא. אני שואלת, והאמירות של אני רוצה לדעת את האמת, או שמה הייתי עושה אם... בלי זה ובלי זה ובלי זה, אמירות כאלה, צורת מחשבה כזאת שאומרת... התשובה היא שכן. זאת אומרת, אין איזה... באופן יחסי, באופן יחסי כן. תרגילי התבודדות. לא, באופן יחסי כן, זה נקרא התבודדות. באופן יחסי זה כן. באופן יחסי, נגיד, אם לא הייתי רואה את הטלוויזיה, עדיין הייתי רוצה את זה. באופן יחסי זה כן, אבל אם אתה רוצה להגיע למוחלט, צריך ללכת עד הסוף. כאילו, אם אתה יודע כלום. רבי נחמן אומר, מי שרוצה להיכלל ברצון אין סוף, צריך שיהיה בביטול כל הרגשותיו וחומריותו. אתה צריך את כל הרגשות שלך ואת כל החומר ואת הכל למחוק.
רק אז אתה יכול לחזור לרצון אין סוף שאין לו תשובה ואין לו דבר וזה. זאת אומרת שזה אפשרי אחרי שאתה קיים? מי היית לפני שהיית? כן. מי היית לפני שהיית? חשבתי שהתבודדות זה תפילה. ומה זה תפילה אבל? אתה מתפלל על מה שאמרו לך להתפלל, אז אתה לא התבודדת, אתה עדיין מתפלל על מה שאמרו לך, אז אתה לא התבודדת. זאת אומרת, תפילה שהיא מתואמת למצב הזה של חיפוש האמת, כן? ומי אמר שהיית מחפש את האמת? אם היית בחלל החיצון, היית מחפש את האמת. מי אמר שאתה צריך לך? בדיוק. מה אני באמת רוצה? זה באמת חשוב לי, אני באמת רוצה לחפש את האמת? מה יצא לי מהאמת? מי אמר בכלל שיש אמת? אמת ושקר. מי אמר בכלל שיש הבדל בין אמת לשקר? מה האמת? מה האמת? אבל מי אמר שיש אמת ושקר בכלל? איך הגענו למה האמת אם אני עוד לא בטוח שיש הבדל בין דבר לדבר? אם אין הבדל בין דבר לדבר ויש אמת ושקר, אז מה שייך לחפש את האמת אם אין הבדל בכלל? ואני לא אומר, אני לא יודע מה להחליט, אבל מי אמר שיש הבדל בין ההחלטות? אולי זה בכלל אותה החלטה. אני לא יודע מה להחליט, אבל מי אמר שיש הבדל בין האפשרות? אולי זאת האפשרות. אתה הבנת? בראש, לבודד, בלי זה, בלי זה, בלי זה, עד שבסוף אתה יוצא מהשכל לגמרי, ואז מה שקורה, קורה. אז אתה חוזר להיות, אז המצב חוזר לקדום.